אחי, זה כאילו שילוב של חבר אח גדול, גם יש אלמנט של, של מורה דרך קצת, כן. זה סוג של רב. בספיישל אני אומר, חסון הוא רב, אני חושב שעידן מור פעם אמר לי את זה, ששחר הוא סוג של רב. כאילו, אהבה שלו לסטנדאפ זה כאילו, לא אחי, תבוא לחמש דקות, אחי, סטנדאפ. אבל שחר, אבל יום כיפור. אז מה, אנשים, אבל מה, יוצא יום כיפור בשבע? יוצא? לא תצחיק את החבר'ה, מה זה? שחר יום השואה. אתה יודע, גוייל, הוא תמיד מוצא. אז תעשה פאנצ'ים עצובים. תבדוק אם הם בוכים, כאילו, ימצא איך... חזק. הוא הרב של הסטנדאפ, אחי. רב, אתה יודע. איזה מועדון, לא חשוב שמות, שאי אפשר היה להופיע בו, והייתי מופיע שם כל שבוע באיזה ליין. אמרתי לו, חסון, אי אפשר להופיע שם. אומר לי, מה, למה? המזגן, תפטף לך על הראש וזה. תראה, אם יש לך מקום אחר באותו יום, אז עדיף. אבל אם אין, אז מה עדיף? כלום? או לעשות פאנצ'ים על המזגן ותפטט? אז כאילו... וואי, אומר מלא על הבן אדם, הסיפור הזה. כאילו, אמרתי, וואי, אחי, זה פאנצ'י בלה. ולא חזרתי לו, לא הקשבתי לו להצעה הזאת, בן אדם פונק. גדול. וואי, תקשיב, אני כאילו מעריץ ממש ממש גדול שלו, ושלך, ובאמת... מזל שהוא הוסיף את זה, אה? מה זה, אמין, הוסיף את ה... אה, אני מוחמא מההוספה. אמרת לי לא להחמיא, אני כבר 20,000 פעם אמרתי לך שאני מעריץ לך. זה עושה לא נוח, לא עושה. תגיד לו שאתה מעריץ אותי כשאתה מביא אותו, אל תגיד לי שאתה מעריץ אותי. צודק, אתה צודק לגמרי. טוב, למה יחסים ויראליים לא עולה כמופע? יחסים ויראליים זה פאץ'. זה פאץ' ששמו על... היה לנו שנה שעבדנו על תוכנית שנקראת בכלל יחסים דיפלומטיים. שזה אני ושחר נוסעים בכל מיני מקומות בעולם, עושים סטנדאפ באנגלית לסוני ישראל הכי גדולים שיש. עשינו פרק אחד בלונדון, פיילוט, הצליח. פתחו לנו עכשיו, אתם עושים 10 פרקים בשש מדינות שהכי שונות את ישראל, מאיסלנד, דרך טורקיה, דרך גרמניה, וכנסים של ניאו-נאצים ודברים הכי מטורפים שאתה יכול לדמיין. כן. וכבר הכל היה סגור, רפרנטים בחול מחכים לנו, מדבר איתך, לא רק שטיסות סגורות, התוכנית נכתבה במשך שנה, 3 פעמים בשבוע, עם במאי ועורך, ואני ושחר בזה, ובדרך לשדה, אמרו לנו שאנחנו לא עולים לטיסה, כי פרצה מגפה עולמית וכו'. וזה ממש, אני מדבר איתך ברמה שאת, המזוודות, הכל ארוז, אנחנו בדרך לשדה, לא עכשיו תגיד לי זה, אין, התוכנית הזאת לא קורית. ואז היה את יחסים ויראליים, כי הבנו שאנחנו בארץ. איזה טוויסט אז טוב עשיתם. זה ממצב שאתה עובד על פרויקט שנה, למצב של כל שבוע, כמו שעשו את זהו זה באקטואליה, כאילו עכשיו בקורונה, זה היה פחות או יותר, גם על אותו זמן יצאנו איתם. כן. וזה היה להגיב למה שקורה בחדשות, להגיב למה שקורה ב... אתה יודע. כאילו זה היה תגובה למשהו מבחינה קומית, לפתוח עיתון, לעשות פאנצ'ים כאלה, זה לא... תודה, אבל זה לא... אתה יודע. מה, לא, מעניין אותי מה זה היה אמור להיות? כאילו, אתם הייתם אמורים לטוס שם ומה היה אמור לקרות? לעשות סטנדאפ באנגלית. זה סטנדאפ באנגלית, כאילו שניכם... זה המוצר הטלוויזיוני של פאני מנדי בגדול. פאני מנדי זה המופע שאתה מדבר עליו אולי, שאתה אומר, הייתי רוצה לראות מופע כזה, זה פאני מנדי, זה סטנדאפ באנגלית. לא, אז מה שאני אומר זה שזה אולי בכיוון של... סתם אני כאילו הכי צוחק, כאילו זה כנראה לא מתאים לך, ואני כאילו אני מכיר אותך שנים כעוקב, אבל אני מדבר על מופע אסי וגורי סטייל. שלך ושל שחר. זה נונסנס, זה מופע... לא, של מערכונים, מסוחקים. פחות. אנחנו פחות כאלה. אני יודע. אנחנו פחות כאלה, כאילו אני יכול לשתף פעולה במערכון וליהנות מ... אתה יודע, אנחנו עושים משהו לטלוויזיה, אבל על הבמה, כאילו אני מרגיש, עוד פעם, אני לא אוהב להגיד לא על כלום, לך תדע מה מחר, אבל אני מרגיש שיש באיזשהו... בסטנדאפ יש כל כך הרבה אמת, כל כך הרבה תוהר, שקשה לקחת מזה, אתה יודע, אני זוכר שעברתי לתל אביב עם חלום ולהצליח וזה, ותמיד כאילו, שלחו אותי לאודישנים, ואני רוצה ל... אני ממש רוצה להתקבל תפקיד בסדרה, ואז יכירו אותי, אתה מאוד, אתה רק רוצה שכאילו לקבל תשומת לב. כן. והיום משחק, שוב פעם, לא, בלי לזלזל בשום מקצוע ובשום אדם, אבל משחק נראה לי משהו שמישהו כתב את הטקסט, ואתה צריך להתחבר לאנרגיה שהוא הביא, כן. שזה אחלה, אבל זה כאילו נראה לי כל כך מבחינה יצירתית, איך אני יכול להגיד את זה בלי שזה יישמע שזה פחות טוב.